בסדר גמור. טוב, דורית ולא. רקע שלך. רואה חשבון, שותה במשרד חיפאי. עכשיו עם המרכז, לעבור ולגור לכאן. מצוין. ראיתי מגדלים בנתיבות. מאז ימי הטורקים לא הייתה פריסה כזאת של רכבות בארץ, אבל בהיקף הרבה יותר גדול, בקווים מודרניים, רכבות מודרניות שמחברות את כל חלקי הארץ. במקביל, אנחנו עושים מה שלא נעשה מאז ימי הבריטים. אנחנו מרשתים את הארץ בכבישים מהירים. בדרך הנה ראיתי את הפיתוח הזה שאתה מוביל אותו, ישראל, במדיניות המשותפת שלנו, בהקצאת משאבים גדולים מאוד. אנחנו משנים את המדינה, מחברים את הצפון והדרום למרכז, הופכים את הארץ ליחידה אחת. זה יוצר אפשרויות חברתיות וכלכליות אחרות לגמרי. זה אבסורד שהמדינה הקטנה שלנו נצטרך לנסוע שעות בכבישים, להתגלגל בצמתים, בפקקי תנועה, את זה אנחנו מחסלים ופשוט שמים נתיבים בנגב ובגליל ובמרכז, משנים את הכל. הדבר הזה גם בא לידי ביטוי עם העברת צהל דרומה, עם יחידות התקשוב שאנחנו מעבירים לבאר שבע, זה הופך להיות תופעה עולמית. החברות הגדולות ביותר בעולם מגיעות לבאר שבע כדי לפתח כאן עסקים, במיוחד במה שקשור בסייבר, אבל זה מתפשט לכל התחומים האחרים, כפי שאמרת בצדק, ישראל. יש פה עתיד גדול מאוד למדינת ישראל, לנגב, לערים שהיו פעם עיירות פיתוח והן כבר מפותחות, מתפתחות במהירות עצומה. אני שמח לראות כאן את חבריי ראשי הערים, ראש עיריית נתיבות ושאר חבריי כאן. הנגב זה המרכז החדש. זה דבר אדיר, וזה משרת את כל תושבי הנגב, כפי שהפיתוח הזה ישרת את כל תושבי ישראל. עכשיו, יש לי טרוניה. אני רוצה לנסוע עם הנוסעים. זאת אומרת, אני מאוד נהנה מהמפגש עם חבריי, עם שר התחבורה ועם הנהלת הרכבת שעמלה קשות כאן, ועם ראשי הערים שנוסעים בנטל ובזכות לפתח את היישובים ואת האזור. אבל אני עומד על כך, ואני מפנה את זה לאנשי ההבטחה, תנו לי לעלות לרכבת עם נוסעים. אני רוצה לראות את הנוסעים, אני רוצה לשמוע אותם, ואני רוצה לנסוע יחד איתם. אני חושב שזה יכול להיות, זה יעבור בשלום. במיוחד זה יעבור בשמחה. זה יום שמחה אדיר. וברכות לכל העוסקים במלאכה, אנחנו בעיצומה. ונחנוך את הקו הבא, ברור. בכל מקרה, תודה רבה לכם, אני מאוד נרגש. זה חזון שאנחנו מדברים עליו, ישראל, שנים רבות, ואני זוכר אותו מהיותי חייל, מתדרדר, איך אומרים, מסתרך בפקקים, ואמרתי, יום אחד אולי יעלה בידי לשנות את זה, היום הזה הגיע. יום נהדר. תודה לכם. אדוני ראש הממשלה, יש גם ירי, לא יודעים כאלה, גם הטיבו של אותו ירי, גם אל רכבת בלוד. האם אנחנו עדים למשהו שדומה לאינתיפאדה חדשה? אנחנו עדים לכך שאנחנו החלטנו לשנות מדיניות ולאסור מלחמה על מיידי האבנים וזרוקי הבקבוקים ויורי היריות ופורעי הפרעות. פשוט שינוי. והדבר הזה בא לידי ביטוי קודם כל בשינוי הוראות פתיחה באש. בקבוק תבערה או אבן, אלה הורגים גם בתוך הקו הירוק וגם מעבר לקו הירוק. הנרצח והנפגע אינו יודע את ההבדל. גם אנחנו איננו רואים את ההבדל. אנחנו הולכים להחמיר מאוד את ההוראות פתיחה באש, וקיבלת על זה ביטוי אתמול כבר בירושלים. דבר שני, אנחנו הולכים להחמיר את העונשים בעונשי מינימום. יש על זה הרבה ויכוח, יש על זה הרבה התרעמות, אבל החוק חייב לשרת את החיים, ולא החיים את החוק. אני תמיד האמנתי בזה. ולכן החוק ישונה. והדבר השלישי, אנחנו נפעיל גם כנסות הרבה יותר מסיביים על נערים מתחת לגיל המאסר, עליהם ועל המשפחות שלהם, כולל חילוט נכסים במקרה הצורך, על מנת ליצור הרתעה חדשה. במדינת ישראל אנשים לא יזרקו בקבוקים, לא יירו על רכבות ולא יזרקו אבנים כאוות נפשם. מי שיעשה את זה ישלם מחיר כבד מאוד. זה שינוי מדיניות, אני מציע שתתייחסו לזה בהתאם.
כשאני רוצה משהו, אני משיג אותו. ואני רוצה לשנות את המצב הזה מן הקצה אל הקצה. אז אני דרוש גם מפכ"ל. נכון, וזה יהיה. והשר ארדן נוהג נכון, כשהוא מבין שזה המינוי החשוב ביותר שהוא יכול לעשות. ואם זה ייקח עוד כמה ימים, עוד כמה שבועות, טוב שכך. אנחנו, יש לנו משטרה מצוינת, היא תהיה טובה יותר. והיא צורכת, דורשת כמה שינויים, ומי שיוביל אותה זה המפכ"ל החדש שהתמנה. לא הספקת לענות על שאלה אחת, וכבר לא שאלת אותי, כן, אתה רואה? המהירות תהיה גדולה, והמהירות של הפיתוח גדולה אף יותר. קורה כאן משהו. מהפעם הראשונה שמאז, מזה שנים ארוכות, שהנגב מושך אליו אנשים, צעירים באים הנה, הם באים לנתיבות, והם באים לאופקים, והם באים לסדרות, והם באים לבאר שבע, לדימונה, לירוחם. שבה יהיה גם פארק סייבר חדש, הבנתי. הפארק סייבר הזה זה מנוע צמיחה עולמי. צריך להבין את זה. זה מנוע צמיחה עולמי. כלכלת העולם צומחת עם האינטרנט. אי אפשר להצמיח את האינטרנט בלי להגן על האינטרנט. מדינת ישראל היא בין שתי מעצמות האינטרנט המובילות בעולם. זה לא הפרזה. ההשקעות בסטארט-אפים של, של סייבר היו ב-2014 10% מההשקעות בעולם. ההשקעות בסייבר בישראל ב-2014 היו 10% מההשקעות בעולם. פי 50 מגודלה של ישראל. ההשקעות ב-2015, לפי הנתונים האחרונים שיש לנו, הוכפלו. ישראל עכשיו מקבלת 20% מההשקעות של הסייבר בעולם. זה מספר מדהים. משהו גדול מאוד קורה פה. ואת ההשלכות של מה שאמרתי עכשיו, אנחנו מרגישים כאן, ונרגיש בכל רחבי מדינת ישראל, אבל קודם כל אנחנו מרגישים את זה בנגב, כיוון שהעברנו את יחידות הסייבר של מדינת ישראל לבאר שבע ולאזור, ואנחנו מעודדים את המנוע העסקי שאנשי הסייבר המוכשרים בגמר שירותם הצבאי מסוגלים לפתח. אין דבר יותר מזרז ומעצים את האזור כולו, כי זה מחייב גם שירותים נוספים, תעשיות נוספות, תעסוקה חדשה, צמיחה חדשה. יש פה בשורה חדשה למדינת ישראל. תודה. לגבי עיר הבאדים. מה עם עיר הבאדים? תשאל. עיר הבאדים. יש ויכוחים שנמשכים חודשים בין משרד האוצר למשרד הביטחון, והדברים מתעכבים. האם אתה מתכוון להתערב בעניין? ועוד איך אני מתכוון. התשובה היא ועוד איך. אני התערבתי כשבממשלה, ממשלתי הקודמת, נעצר תקציב להעברת צהל דרומה. אני חייב להגיד לך שבאותו יום החלטתי לפטר את השר הנוגע בדבר. למחרת היום וידעתי שהכסף עבר. אין לי כוונה לפטר כרגע אף אחד, אבל אני בהחלט מתכוון להעביר את הכסף. כי העברת צהל דרומה יחד עם העברת יחידות התקשוב, יחד עם העשייה הכבירה של נתיבי התחבורה, כל הדברים הללו מזניקים את הנגב קדימה בהיקפים שלא הכרנו, ואני לא מתכוון שזה ייצר אפילו יום אחד. זה יהיה בזמן. זה יהיה בזמן, זה יהיה לפני הזמן. תודה רבה. תודה לכם. חג שמח. חג שמח. גמר חתימה טובה. שנה טובה, גמר חתימה טובה. גמר סלילה טובה. תודה רבה לכם. זה לא נגמר אף פעם, אנחנו נמשיך. תודה רבה. כבוד ראש הממשלה, אפשר עוד משהו אחד לגבי ביקורך בארצות הברית? זה מראה על התחממות או שאין בעצם נתק ביחסים? טוב, אני שומע מכל מיני מומחים ופרשנים מזה חודשים שמסבירים שהמאבק שלי נגד, שהובלנו נגד עסקת הגרעין האיראני יכולה לגרום לנתק, לקריסה ביחסים עם ארצות הברית. אני מעולם לא הבנתי מדוע מדינת ישראל הריבונית שמייצג את העם היהודי איננה יכולה להוביל מאבק נגד הסכם גרעין עם מדינה שמכריזה על כוונתה להשמיד אותנו. אני חושב שזה לא רק זכותי, זה חובתי להצביע על הסכנות הללו, והדבר הזה לא רק שאינו פוגע במדינת ישראל, הוא משרת את מדינת ישראל.
משום שכל הגורמים בארצות הברית, לרבות אלה שתמכו בהסכם, אומרים בוודאי שצריך להתנגד לתוקפנות האיראנית, בוודאי שצריך לחזק את מדינת ישראל. כמובן הדבר בא לידי ביטוי גם בדברים שאומר הנשיא אובמה והמזכיר קרי שאתמול דיברתי עמו. זה ברור שלא הייתה קריסה של יחסים כזאת, גם לא יכולה להיות קריסה של יחסים כזאת. ולכן אני חושב שכדאי לכל המומחים האלה להיות קצת יותר צנועים. אני חושב שאני יודע איך לנווט את היחסים של מדינת ישראל, איך לשמור על המדינה שלנו, ואנחנו שומרים עליה, גם מול האיומים החיצוניים, גם בגבולות. יש כאן גדר ביטחון מול מצרים, שכולנו יודעים מה היה קורה למדינת ישראל אלמלא התעקשתי להקים אותה, וגם בפיתוח הפנימי של מדינת ישראל. אנחנו מפתחים את המדינה, סוללים רכבות, סוללים כבישים, מפתחים את הסייבר, מפתחים את העתיד, ובה בעת שומרים גם על הביטחון שלנו, גם על הגבולות שלנו, וגם על היחסים שלנו עם הטובה בידידותנו, ארצות הברית. תודה רבה. אם יש לכם עוד שאלות, נעשה מסיבת עיתונאים נוספת, אבל הרעיון, אני חייב להגיד לכם, הרעיון של מסיבת עיתונאים מאולתרת ברכבת הנפלאה הזו, זה מאוד מוצא חן בעיניי. זה סלימה יפה מאוד. אני מוכן, בועז, תארגן את זה כל כמה ימים. מוכנים להעמיד לרשות העניין אחת לחודש. אבל אני מבקש, אם נוסעים, אם נוסעים. זה יקרה בפעם הבאה. תודה רבה. תודה לכם.